אוקיי, ערב טוב, זוהר פרשת בו. זוהר מסביר משהו מאוד חשוב, כמו רגיל, אבל הוא מתחיל בשאלה. כתוב, יאמר השם אל משה, בוא אל פרעה, כי אני כיבדתי את ליבו, וכולי. עכשיו רבי יהודה פתח, ואומר על הפסוק הזה, אשר עם יודרי תרועה, השם באור פניך יליכון. מה זאת אומרת? הוא אומר פה, מדבר על הלימוד של הסוד של התורה. כתוב, זה אומר, ויאמר השם אל משה בוא אל פרעה, כי אני כיבדתי את ליבו, ואת לב עבדיו וכולי. אומר, בתהילים, הפסוק אומר, אשרי ישראל שהם עם שיודעים להתחבר ולהידבק בכבוד של השם. לכן הם ילכו באור התשועה, שבאה מלפניך וכולי. עכשיו, מה הקשר? אוקיי? רואים פה, השאלה היא, אם הוא, כמו כתוב, הכבדתי את ליבו. so מה עשה פרעה? פרעה לא נתן בני ישראל לצאת. למה? לא בגלל הוא לא רצה, בגלל השם יכבד את ליבו. זאת אומרת, לא מבינים בדיוק. קוראים את זה כל שנה, אבל לא מבינים. זאת אומרת, השם, יש לו את הכוח הזה, או ההפרשות הזה, לכבד, לכבד, את לב של מי שרוצה, וגם יכול גם לעזור למי שרוצה. זאת אומרת שרואים אנשים שאין להם את הרוחניות הזאת, להבין את הסודות של התורה, זה לא בגלל אנשים לא טובים, חס ושלום, הם לא מקבלים את האור הזה. זאת אומרת, השם הוא בוחר. הוא אומר גם כן, אוקיי. אז מדוע העניש הקדוש ברוך הוא את פרעה? מאחר שאמר בעצמו שיכבד את ליבו. לכן פתח לדבר בעניין הנהגה הקדוש ברוך הוא, שנעשית בדרכים נסתרות. ואין מי שיכול לעמוד על סודה. לא מבינים. למה הוא מבין? זה לא מבין. למה הוא חכם? הוא לא חכם. למה מה קורה בכל ההיסטוריה, כל מה שקרה, כל הדברים האלה. לא מבינים למה, בכל זה הסוד של השם. הוא פירש בדרך זו את הפסוק, אשר עם יודרי תרועה, כמו אמרנו בפור, השם באור פניך יליכון. כלומר, אשר העם שיודעים לדבק בך בעסק סודות התורה, והם אלו שולחים באור פניך וראויים שתגלה להם את סודות ההנהגה. עכשיו, מה זאת אומרת שיודעים את התרועה? לא מצליח לדעת את התורה, זה מה שכתוב, כן? אומרים את זה, גם הברכה. בגלל ששומעים את התרועה, או שמבינים, אבל שיודעים לדעת זה יותר משל להבין. בגלל באמת מי שלומד קצת את הכוונות, יש סוד מאוד מאוד גדול בתרועה של השופר. למה זה כל כך חשוב, בראש השנה, השופר, כל התרועות האלה וכל שעושים את כל הכבוד שנוטלים לתפילה הזאת והכל, זה לא סתם. זה לא רק לשמוע, זה כמו אומרים פה, יודעים את התרועה. זאת אומרת, מבינים את כל הסודות. פה עושה את קשר שיודעים את התרועה, זאת אומרת להבין, וגם לדבק בעסק סודות התורה. ואומר פה, היינו לתקן את מידות הנפש שיהיו על פי דרכיו של הקדוש ברוך הוא. כמו שאמרו הז"ל, מהו חנון? אף אתה תהיה חנון. וכמצוות, אוקיי, וכל הזה. עכשיו, זה קצת קשה להבין, אבל ננסה לפתור את הדברים האלה. אומר פה גם הזוהר, בגין דזקון בא לעלמא דעתה, כדי שיזקו על ידי התורה לעולם הבא. איזה תורה מדבר? פה מדבר פה על הסודות של התורה. אומר,
כדי לזכות את העולם הבא, צריך להקדים ולקיים בעולם הזה את כל המצוות. הם המצוות שהן חובה, וגם מצוות לא חובה, ובעיקר להבין את הסודות של המצוות. זה למה שכתוב פה, יודעי תרועה. זאת אומרת, המצווה לשמוע את השופר, זה לא רק לשמוע, גם להבין את הסוד הזה. ושזבלון מכל קטרוגים דאלה, ויזכו להינצל מכל אלו שמקטרגים למעלה על הנשמה. איך מקטרגים? מה אומרים למעלה? לא אומרים רק האיש הזה הוא לא עושה דברים טובים, הם אומרים, הוא לא עושה מה שיכול לעשות, לדבק בו, לדבק בהשם. זאת אומרת, הוא לא עושה את המאמץ הזה, להבין את דברים קשים, כמו הסודות של התורה, בכל מה שכתוב. הוא לא עושה רק הלימוד קל. ומאותם מקטרגים למטה, שמפתים את הגוף לחטאו ולהכשילו, משום שכמו שנמצאים מקטרגים בעולם הזה למטה, יש כאותו דבר המקטרגים למעלה. זאת אומרת, יש למטה, מה הם עושים למטה? הם דוחים. אנשים לעשות את הדברים לא טובים, הם דוחים אותם. אחר כך, כשמקטרגים למעלה, שהם אומרים, תראה, זה האיש לא היה חזק, לא היה לו את השמירה הזאת, לא ליפול, לא היה לו. מה זה השמירה הזאת? הוא אומר פה, השמירה הזאת זה הלימוד של הסודות של התורה. זאת אומרת, וזה לא אומרת רק סודות התורה, הוא אומרת, הסודות התורה, זאת אומרת, מה אתה לומד, אבל צריך להוסיף הסודות של התורה על הלימוד שלך. ולעומת זאת, אינון דאבין פיקודי דורייתא. זאת אותם אנשים שמקיימים את מצוות התורה, והולכים בדרך ישרה, ביראה ריבונם והכל. כמה רבים הם המלאכים הקדושים שעומדים עליהם למעלה, ללמד עליהם זכות. זה הולך ככה, יש הרבה אקשן. כי חושבים שזה עולמות למעלה, לא, יש אקשן שם, הרבה. מסתכלים כל אחד ואחד, מה הוא עושה, מה הוא לומד, איפה הוא הולך, מה הוא חושב, רואים את הכל. יש כמה מקטרגים, וכמה מלאכים, למעלה ולמטה. היה כתוב, אם היינו יכולים לראות מה יש, לא היינו להישאר בחיים, אי אפשר. כמו כתוב בגמרא, מי שרוצה לדעת אם יש, כמו מלאכים או מקטרגים שבאים בלילה, למדתם את זה? מה עושים? הוא אומר לשים קמח על יד המיטה. יש עדים. כן. אחר כך תראה כמו אצבעות, כן, 3 אצבעות ככה, זאת אומרת, גם באים בלילה, גם עד שאתה יושן, הם באים. זה מלא. הוא אומר פה, ויש גם למעלה, שאומרים עליהם זכות. למה? אומרים גם האיש הזה עושה מאמץ גדול. והאמת, זה לא חשוב כמה אתה מבין. זה יותר חשוב המאמץ שאתה עושה. אין להם את זה. קשה להם. סודות של התורה והכל, ספירות, פרצופים, עולמות, וואו, זה קשה. אבל מכבדים את זה. בצות מכבדים את זה. אם יש להם פשוט לשמוע משהו, אוקיי, לא בורחים. שמוע קצת, ללמוד קצת. גם זה יש להם זכות גדול. מי אין להם זכות? אנשים שמדברים נגד סודות התורה, ויש הרבה. יש הרבה. שאומרים לו, זה לא צריך, התורה זה לא טוב, מה למד, מה זה קבלה, מה זה זוהר, מה עושים לנשמה שלהם? אין להם מושג. איזה עונש מחכה להם. אתה לא יכול, אל תדבר על לשון הרע. מבין? כמו לא מי שלא רוצה ללמוד משניות וגמרא, אל תלמוד. אל תגיד לשון הרע על זה ועל זה. תהיה קצת חכם, קצת ענב. אבל אין הרבה שאומרים לשון הרע על הגמרא והמשנה וההלכות והכל, אבל יש כמה שרק שומעים את הסוד, קבלה, זוהר, וואו. אם אתם פוגשים אנשים כאלה, אני פוגש הרבה. למה? מי שיודע שאני לומד את זה או מלמד את זה, הוא רוצה בדואר כמה.
כמו עולם אחר. חבל. לא קוראים מה שכתוב פה. אומר גם כן, זה, אם יש עליו מליץ אחד, אוקיי, מיני 1000, זאת אומרת. זאת אומרת, אם יש לו רק אחד, מכל אלפים שיש, שעוזרים לו, זאת אומרת שהשם אומר, תעזור את האיש הזה, תן לו קצת שכל, שהבין את הסודות שלי, רק אחד, הוא יכול לקבל לעולם הבא. רק על זה. זאת אומרת, עוד פעם, זה לא, כמו אומרים באנגלית, it's not the quantity, is the quality. שמעתם את זה, כן? בדיוק. אמר לרבי חייא, הוא שואל רבי יהודה, אם כדבריך שאתה אומר שיהיה אדם צדיק כדי שיהיו לו מליצים טובים, שיהיה מלמד זכות על אותו בן אדם צדיק, ולא נאמר, כי השם יהיה בכסלך ושמר רגליך מלכד. הרי הקדוש ברוך הוא בעצמו שומר את הצדיק מהמקטרגים ההולכים אותו, ושומר את הצדיק, הוא שומר עליו. שהרי הקדוש ברוך הוא רואה את הכל. כל מה שאדם עושה בעולם, הוא רואה את הכל. הם מעשים טובים, הם מעשים לא טובים. וכן הוא אומר, אם יסתר איש ומסתרים, ואני לא אראהו נאום השם, אי אפשר. כמה מה שיש לפנים, שהשם חושב, זה רק הוא יודע, רק הוא מבין, רק הוא ראה את זה, לא. השם הוא רואה את הכל, יודע את הכל. אומר פה, השיב לו רבי יהודה, הכל הוא כן בוודאי, כמו שאמרת, שהקדוש ברוך הוא יודע את כל המעשים. אף על פי כן, גם כנגד צדיק גמור, ישנה מקטרגים לכולם. זאת אומרת, השם עושה כמו טסט. מה זה טסט? מי שיצליח, מי שיפול. יש כמו, אמרנו, זה עולם שם למעלה. כמה יש שופטים, כמה יש מלאכים, גם מקטרגים, כמה יש אלפים. וגם פה למטה יש. והכל למה? שהשם הוא צדק. הוא רוצה, כמו אמרנו בהתחלה, הוא רוצה לשלם כל איש ואיש על מה שמגיע לו. מגיע לו טוב, הוא יקבל טוב. לא מגיע לו טוב, לא יקבל את הטוב. ואומר, וכל זה בא להראות שניתנה רשות לצד האחר של הטומאה. ניתנה לו רשות לשלוט על דברי העולם. ולשלוט גם על מי שמצד מעשיו אינו ראוי להימסר בידו. לכן גם הצדיק צריך סנגורים כדי להציל מהמקטרגים. ראיתם פה איזו מילה מאוד מאוד חשובה. הוא אומר פה, ויתנה לו, לצד של הטומאה, רשות לשלוט על דברי העולם. זאת אומרת, הרע הוא שולט על העולם. למה? הם רואים את כל העולם. כמה יש אנשים טובים, חכמים, לומדים את הסודות של התורה, או גם לא רק לומדים תורה, ועושים דברים טובים, הם מתחחקים מהפשע והכל. זה הרוב או זה הפחות? זה הפחות, המעט עושים את זה. של מעט. ואתה יותר ככה, יותר. זאת אומרת, אנשים טובים, אוקיי, יש כמה אנשים טובים. עכשיו, כמה אנשים טובים לומדים תורה, פחות. כמה אנשים טובים לומדים את התורה ועל הפנימיות של התורה, עוד פחות. כמה יש לומדים את הפנימיות של התורה ומבינים כמה דברים, עוד פחות. זה כמו הולך ככה. זאת אומרת, למה? זאת השאלה, למה לא כולם? מה שהם שולט על הכל, למה לא נותן לכולם? כולם חוכמה, בינה ודעת, כולם יהיו חכמים, כולם הבינו את הכל. לא, למה לא? בגלל, כמו שכתוב פה, הוא נתן את הצד השני לשלוט על העולם הזה. כוח יותר גדול. כן, יש לו, הוא שולט. ומי השם מציל, זה רק מי שהוא יוצא מהכלל, ומנסה להבין, וכמו אומר הרמח"ל, או כאן המטרה שלו, של האיש הזה, זה לדבק בו. רק זה. זה מה שהוא רוצה, לדבק בהשם.
השם רוצה את האנשים כאלה, זה מה שהוא רוצה. אנשים פשוטים, גם, כאילו, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, כמו אומרים, אוקיי? אבל מדברים מי קבל את הטוב של הטוב, כמו אומר פה הזוהר, אוקיי? זאת אומרת, זה כמו מי שלומד בתיכון, מי שלומד באוניברסיטה, מי שיש לו בצ'לר, מי שיש לו מאסטר, מי שיש לו דוקטורט. לא כולם, זה הולך ככה, כן? זאת אומרת, השם נתן את השליטה על העולם של הצד השני, והוא מחפש מישהו שיוצא מהכלל, שהוא מבין, זה הוא שולט על הכל, והוא מחפש אנשים שידבקו בו. אין הרבה, אבל מי שעושה את זה, הוא יקבל. וגם, אומר פה, אבל אין הרבה, זה עניין יחסי. זה עניין יחסי. היו תקופות בהיסטוריה של העם היהודי, שכולם היו לומדי תורה, כולם היו קרובים לקדוש ברוך הוא. כן. היום בתקופה שלנו אולי... זה לא רק ללמוד תורה, אוקיי? פה, כמו אמרתי, כן, זה לא רק הסודות. כמו אמרתי, הרמח"ל אומר, למה באנו בעולם הזה? לדבק בו. הוא אומר זה בספר דרך השם. מה זה לדבק בו? יש אנשים שלא לומדים תורה, אבל יש להם את אמונה, את האהבה כל כך בקדוש ברוך הוא, אני חושב זה יותר מלימוד של הסוד. תמימים. זה לדבק בו. הלימוד של הסוד זה דרך טוב מאוד לדבק בהשם. למה? אתה לומד כמה דברים, איך הוא שולט. מה בדיוק, מה ההנהגה שלו בעולם הזה. איך הוא רוצה שתתפלל, איך הוא רוצה שתעשה מצוות, אוקיי? זה כמו דעה. אתה מבין את זה? זה בדרך כלל מביא אותך לאהוב להשם, לדבק בו. למה? אתה רואה את העולם הזה. וואו. משהו, זה לא רק להתפלל וזה, אתה רוצה, עכשיו, זה טוב מאוד, יש ידיעה ויש אהבה, אבל אני אומר, ראיתי אנשים שיש להם הרבה דעת, אבל אין להם את האהבה, אתה לא רואה את זה, וראיתי אנשים פשוטים מאוד, שיש להם אהבה גדולה, השם, רק השם, משמור השם, הכל השם. כמו היו הזקנים שלנו, במרוקו, וככה רק אמונה. כולם בשלבייה, כולם אותו דבר, וראשים להקרקע, וזה רק השם. כל החיים שלהם זה השם. אמונה והאהבה הזאת, יש לה גם כוח עצום. אוקיי? לא לחשוב זה רק הידיעה. אבל מי שאין לו את זה, או לא, יש לו, אבל לא חזק כמו היה להם. גם, למה היה להם? היה להם רק זה. הם היו במלח, מה לעשות? לא למדינות אחרות, לא, הם לא יוצאים, זה המקום שלהם, הבית שלהם, את השכונה שלהם, היו גרים פעם, גם שם בחנויות, חנות ככה, יושב ככה רגליים, כן? לומד תורה, מישהו רוצה לקנות, תשים את הכסף. לא, היה כלום. כולם היו עניים כמעט, רק ללימוד תורה, ולא רק ללימוד תורה, וגם את האהבה הזאת, אני זוכר את הסבא שלי, הוא היה ככה, לא היה מדבר, לא עומד כל הזמן. מה היה? רק לומד. לא רק הוא, אני חושב, היו כמה, הוא היה גם רב, היה גם עושה בריתות, מוהל והכל, אבל היו ככה. עכשיו, העולם הזה, כמו זה כתוב פה שולט עכשיו את הצד השני. כסף, כבוד, זה מה ששולט פה היום. פוליטיקה, שנאה, זה מה ששולט פה. זה לא את העולם של פשטות שהיה, ככה אתה יושב וזה, לא, אין. למה? השם שם את כל הדברים האלה, לראות מישהו יוצא מזה. הבנת? מישהו עושה ככה, כמו סנייק, כמו נחש. טק, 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 מבין, זה לא טוב. שנאה, רחק מזה. פוליטיקה גם כן, רק קצת, לא יותר מזה, אבל פוליטיקה בלי שנאה. כסף זה טוב, אבל זה לא כל המטרה של העולם. אתה מבין? מי שיכול לצאת
זה משהו השם רוצה. עכשיו, רק נעשה את הסיכום פה. למה זה כתוב פה בפרשת בו? מה הקשר? פרשת בו זה פרשה של הגאולה, כן? הגאולה, כן? ופה אחר כך היא פרשה בשלח, יציאת ממצרים. פרשת בו זה הגאולה, מתחילים את המכות והכל. זאת אומרת, להיות מעבדים, להיות עם חופשי. אותו דבר שאנחנו עבדים מהכל דברים שאמרנו, אנחנו צריכים לצאת מזה, ולהיות עם חופשי. מה זה עם חופשי? כל אחד יהיה חופשי. חופשי מהזה של הכבוד, או חופשי מהזה של הכסף, חופשי בכל הדברים האלה, ורק כמו לצאת ממצרים. מה זה מצרים? מצח, כן? זה מצח, כמו מצח, לצאת ולהבין מה שהם רוצה מכל אחד, הוא רוצה שלדבק בו. זאת השם שנצליח לזה, אמן ואמן.